שלום לכולם, ברוכים הבאים ללייב השבועי. אני ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, וכמדי שבוע בשעה אחת אני כאן בלייב, ואיך אפשר שלא. הפעם חייבים לדבר על פסח ועל ליל הסדר. אז אני רוצה להציג בפניכם כמה טיפים קלים ליישום שעושים הבדל מאוד משמעותי בין אם מסיימים את פסח בעלייה במשקל שיכול לפעמים להיגמר באיזה שניים שלושה ארבעה אפילו חמישה כאילו יש אנשים שאומרים לי שתוך שבוע הם מעלים ואני אסביר לכם גם למה איך זה קורה שמעלים כל כך מהר ואני אתן לכם כמה טיפים קלים ליישום אבל מאוד מעשיים ועושים הבדל גדול בין האם לצאת בשמירה על משקל או בירידה במשקל. אז הנה הטיפ הראשון, שזה כבר אני אגיד לכם מה העניין. קודם כל, כשאני הייתי בתוכנית 12 צעדים, שמעתי הרבה מאוד סלוגנים שמאוד עזרו לי בתהליך הגמילה שלי. ואחד מהם זה שציפיות הן לקריות. אם אתם בתהליך של ירידה במשקל ועכשיו מגיע שבוע של חגים, טיולים, יציאה מהשגרה, אולי בתי מלון או צימרים, אה, הרבה אורחים או מתארכים, יומיים חג כאילו בהתחלה, אל תצפו בשלב הזה למש, כאילו לרדת במשקל. שמירה במשקל זה לשבוע אחד, זה מטרה נעלה. וטובה וזה גם מוריד את הלחץ הזה של אני בדיאטה אני חייבת לשמור על הדיאטה אני אשבור את הדיאטה בפור... בפסח כאילו איך אני אשמור על הדיאטה האם אני אשבור ואז שוברים את הדיאטה כמובן כי זה מאוד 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 קשה ככה להיות פיקס פוקס בשבוע שלם של אה, גירויים כל כך אינטנסיביים לאכילה הדונית אכילה למטרת עונג ואז נשברים ואז נכנסים לתסמונת אם כבר אז כבר ו... ואז מסיימים את החג במקום לא במינוס ש... קילו כמו שציפינו אלא בפלוס שלושה קילו ואז מאוד מאוד קשה גם לחזור למסלול. אז הדבר הראשון זה ציפיות, להתאים את הציפיות מעצמכם למה שאתן מסוגלות לעשות. אז זה הטיפ הראשון, ציפיות עין עקריות. הטיפ השני הוא שתייה מתוקה, אאוט כולל אם זה עם ממתיק מלאכותי. פשוט תרגישו מים וסודה בטעמים שהם ללא המתקה. עכשיו במיוחד במיוחד, אתם צריכים להבין, קודם כל הרכיב הכי משמין במזון שלנו היום זה הסוכר. קלוריה מול קלוריה, סוכר משמין יותר משומן. וכשהם אוכלים כמות גדולה של סוכר בפרק זמן מאוד קצר זה גורם ל... זה מעמיס על הכבד וגורם ליצירת שומן בגוף הרבה יותר מכאשר אם אוכלים משהו מתוק לאורך זמן. אני אתן לכם דוגמה, אוקיי? זה כמו... אמא, יש, יש את הכיורים האלה שיש את ה... שטוחנים את הירקות, נכון, הם טוחנים את השאריות אוכל ומכניסים אותם לביוב, זה מאוד מאוד נפוץ בארצות הברית, כאן בישראל פחות, אז אם מכניסים הרבה אוכל בבת אחת זה נתקע, אבל אם משחילים את האוכל ככה לאט לאט, הוא יודע לטחון את זה מצוין. הכבד שלנו זה בדיוק אותו דבר עם הסוכר. כשהסוכר נכנס לאט ובהדרגה כמו כשאוכלים פרי שלם, שגם בפרי שלם יש סיבים שגורמים לסוכר להיספג עוד יותר לאט, אז הכבד יודע להסתדר עם זה והוא לא מתחיל לי, כאילו להסתם לי, ולי, ולייצר שומן כי יש לו עודפים שהוא לא יודע מה לעשות איתם. אבל כשלוקחים, במקום לאכול תפוז אחד בחמש דקות, שותים מיץ תפוזים טבעי שזה שווה ערך סוכר של ארבעה או חמישה תפוזים, ומכניסים את זה לגוף תוך שלושים שניות, אז הכבד לא יודע מה לעשות עם הסוכר הזה, והוא יוצר שומן. וזה בדיוק השומן שהוא א', הכי מסוכן, וזה קורה בצורה מאוד מאוד מהירה. אז זה השומן הפתני, השומן בכבד, השומן שגורם למחלות מטאבוליות. ולילדים שהכבד שלהם עוד לא בשל, זה עוד יותר, זה פשוט מזיק בכל מובן שרק יכול להיות, למצב הרוח שלהם, לאנרגיות שלהם, זה משבש את הרע והשובע שלהם. מחקרים הראו שילדים שאוכלים ארוחה פלוס שתייה מתוקה, לידה אוכלים יותר אוכל מאשר אם הם לא שותים שתייה מתוקה. אז למען בריאות האהובים עליכם, אל תגישו שתייה ממותקת. בארוחות. תש, תשגישו מים, תגישו אה, פלחי לימון, ליים, זה נהדר בסודה, אפשר לעשות תמצית מיתי צמחים, ואז זה עושה את הטעם בשתייה או מקלות קינמון, במים קרים, זה מעדן, זה, זה ממש טעים ומרענן, אז זה מה שאני מציעה כתחליף ל... 음, ל, לשתייה ממותקת. זה הדבר השני. הדבר השלישי שאני רוצה להציע לכם זה תעשו את הירקות המנה העיקרית. זאת אומרת, אם מתחילים כל ארוחה עם איזה מנה יפה של ירק, או סלט, או ירק מבושל, לא משנה, או משהו, אבל תמיד מגישים, נכון? חלבון, פחמימה וירקות, אז תתחילו עם, המנ עם מנה יפה של ירק את הארוחה ואתם תראו אז, כי מה קורה? כשאנחנו מתחילים לאכול, בתחילת האוכל, אנחנו הכי רעבים, האוכל הכי טעים ואנחנו אוכלים הכי מהר. ואז הירקות הכי טעימים, אנחנו אוכלים אותם בכמות יותר גדולה, וככה עד שמגיעים לחלקים האחרים של הארוחה, יש איזשהו סובה שמתחיל להיות, לא, זה לא הרעב הראשוני הזה של תחילת האוכל. אז זה הטיפ השלישי. אז הטיפ הראשון, דיברנו, זה תאום ציפיות. לא לצפות מעצמכם יותר ממה שאתם מסוגלים לעשות. דבר שני, זה שתייה ממותקת אאוט. מים וסודה עם טעמים ללא סוכר, אין. הטיפ השלישי הוא תתחילו את הארוחה עם הירקות. ואני רוצה לתת לכם טיפ רביעי. האם ידעתם שמצה שמורה זה מקמח מלא? ואני יודעת שהוא קצת פחות טעים, אבל הוא הרבה הרבה יותר בריא ממצה רגילה. אז אם אתם רוצים, לא חייבים ללכת, כי הרבה פעמים המצות מקמח מלא או מקוסמין וכל מיני, הם, הם הרבה יותר טובים ממצה רגילה גם, אבל לא חייבים ללכת לשם, כי הם מאוד מאוד יקרים הרבה פעמים, ואם אוכלים מצה שמורה, בעצם אוכלים מצה מקמח מלא, וזה הרבה יותר עדיף ממצה רגילה. אז זה לא קשור, כאילו, כמובן שאלה ששומרים ומהדרים, כאילו, במצה שמורה, אז זה בכלל טוב, אבל גם אם אתם לא מאלה, אתם מאלה שבדרך כלל אין לכם עניין דתי לאכול מצע שמורה, יש עניין דווקא בריאותי לאכול מצע שמורה, כי זה מדגן מלא. ואני רוצה, אה, אה, הדבר, זה הטיפ הרביעי. והטיפ החמישי שאני רוצה להציע לכם, זה שאם אתם כן בתהליך של ירידה במשקל במיוחד, או אם אתם רוצים לשמור על הכמויות שאתם אוכלים בזמן האוכל, תעשו מה שנקרא חוק צלחת אחת. זאת אומרת, תקבעו, קחו את הצלחת הכי גדולה שיש לכם בסט שלכם, אבל האוכל שמים אותו בבת אחת על הצלחת, ומה שיש על הצלחת זה מה שאוכלים. כמה שנכנס לצלחת. אבל הרבה פעמים האכילה הלא מודעת קורית כשלוקחים עוד קצת מהבצר ועוד קצת מהתפוחי אדמה ועוד קצת מהסלט הזה ועוד קצת מההוא והכיגל והשניצל והזה ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת וככה בלי להרגיש אוכלים הרבה. אז שימו את האוכל כמה שאתם רוצים על הצלחת ותאכלו אותו וכשהצלחת נגמרת האוכל נגמר. אז זה דרך מאוד מאוד קלה לשמור על מידה באוכל, וזה הטיפ החמישי. אז הנה יש לכם חמישה טיפים קלים שלא חייבים להפוך עולמות, שתדעו שהרבה אוכל אמיתי, זאת אומרת אוכל שהוא בצורה הטבעית שלו, אפשר לאכול הרבה אוכל אמיתי ולא להשמין, ואוכלים כמויות קטנות של סוכר וקמח לבן, וזה משמין מאוד, וזה גורם לעלייה מהירה במשקל, ובמיוחד, במיוחד, הכי מזיק זה כשזה מגיע בצורה נוזלית. זאת אומרת, במיצים, כולל מיץ פרי טבעי, לא משנה איזה פרי, זה מיץ רימונים, או מיץ תפוזים, או מיץ תפוחים, תאכלו את הפרי. אנחנו בני אדם נועדנו לאכול את האוכל שלנו, ואז אתם צורכים את הסוכר שבא מהטבע, והוא טוב, בצורה טבעית. ואני רוצה לתת לכם טיפ שישי. במוצרים בסופר המון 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 פעמים מוסיפים סוכר גם בדברים לא מתוקים וגם במאכלים שנראים לנו בריאים. ולכן, ולכן מה שאני רוצה להציע לכם זה תקראו את הרכיבים על המזונות שאתם אוכלים, שאתם קונים. כי הרבה פעמים יכול להיות שתופתעו לראות שמוסיפים סוכר ואולי תעדיפו להכין אותו בבית ולא לקנות אותו מוכן מהסופר. ובלומה שואלת שאלה מצוינת לגבי הארבע כוסות יין. אז לאלה שרוצים להפחית את צריכת הסוכר שלהם ועדיין רוצים לשמור את המצווה של היין והמצטוות, כאילו, של היין אז שתדעו שמותר לדלל את היין ואת המיץ ענבים אפילו כדאי לשאול מי שחשוב לה להקפיד תשאלו את הרב שלכם מה השיעור או מה המידה שמותר לדלל אותו אבל ממה שידוע לי לפחות חצי אפשר לדלל אותו עם מים אני שיש לי בעיה עם אלכוהול אני משתמשת במיץ אבל דווקא אלה שיש להם יותר בעיה כאילו עם מיץ ענבים ולא כל כך אוהבים יין, אז אני ממליצה להשתמש ביין אדום יבש ופשוט לדלל אותו. עוד דבר הוא שהכוס שצריך, כאילו הכמות שצריכה בשביל שזה ייחשב לאחד מארבע כוסות של ליל הסדר, הוא כוס ממש קטן. זה כאילו, זה כוס של 150 מיל, שזה אפילו פחות מהכוס החד פעמי. Uh, של, uh, של כאילו של השתייה שתייה, um, קרה, זאת אומרת 150 מיל זה לא כזה הרבה, אז פשוט אני מה שאני עשיתי, קניתי את הכוסות שהן באמת בדיוק 150 מיל, ראיתי שזה ממש לא כמות גדולה בכלל, ולכן אז אני מקווה בלומה שזה, בכיף לראות אותך כאן בלייב, שזה עוזר לך ועונה לך על השאלה, ואפילו לא חייבים לגמור את כל הכוס. אז אם זה 150 מיל, ואמורים לשתות את רוב הכוס, כבר הגענו ל-75 מיל. ואם גם, זאת אומרת, צריך לשתות קצת יותר מחצי. ואם חצי מזה הוא מים, אז כבר כמות ששותים הוא הרבה פחות. והכמות משנה. מאוד. אז לכן אני רוצה להציע לכם את זה. עוד דבר הוא שתדעו שיש מיץ ענבים שמוסיפים לו סוכר ענבים ויש מיץ ענבים שלא מוסיפים לו סוכר ענבים. וכך אפשר גם להפחית עוד יותר את המיץינג. עכשיו הבעיה היא שלא תמיד מציינים את זה. כי אם מוסיפים סוכר ענבים למיץ ענבים הם עדיין הם, הם, הם עדיין הם לא חייבים לדווח על זה ברכיבים אבל הרבה פעמים המיץ ענבים של האורגני והטבעיים יותר של כאילו של כל חברות הטבע ממש הטובות כמו אז לפעמים אפשר למצוא לצערי זה לא כזה קל למצוא אותם אבל זה ויש כאלה שבוחרים פשוט לוותר לוותר על הכוסות יין, כאילו על ה... על ה אבל בהחלט בהחלט יש פתרונות. איך, מה שנקרא, למזער נזקים. אנשים שיש להם באמת בעיה עם אלכוהול, שהם החליטו שהם מוציאים את האלכוהול לגמרי מהתפריט שלהם, אז כמובן שאנשים שמאוד מאוד מאוד להם הדעת והמסורת, צריכים להתייעץ עם הרב שלהם, כל אחד עם הרב שלו, אבל בהחלט אני יודעת שיש... דרכים פשוט לצאת מזה. במיוחד אם זה עושה לכם נזקים גדולים או כמיהות גדולות. אלכוהוליסטים לא שותים יין, כאילו זהו וזהו. אז אני מקווה שהטיפים האלה עזרו לכם בעניין של החג. ואני רוצה לסיים את הלייב הזה עם מסר מאוד מאוד חשוב. היו רכים עם עצמכם. אם קרה שאכלתם בצורה שלא התאים לכם, אתם קצת מתבאסים ממה שקרה, אתם כאילו אומרים אוי שלמה אכלתי ככה, אל תתחילו מבוט על הראש. תחשבו על עצמכם, תחשבו על מה עשיתם טוב בעניין האוכל. האם יש מהטיפים האלה שציפי נתנה לכם, שעשיתם? ואם כן, תפרגנו לעצמכם, תטפחו לעצמכם על השכם, תסתכלו איפה אתם עושים. התחלתם את הארוחות שלכם עם סלט? ואכלתם יותר ירקות ממה שאתם רגילים בגלל זה, תגידו כל הכבוד לי. כי מהכל הכבוד לי, תהיה לכם מוטיבציה להמשיך ולה... ולה... ולהשתפר עוד יותר. ממבוט על הראש, אוי, למה עשיתי ואכלתי ועשיתי וזה, כאילו, מזה לא מתקדמים. מזה נכנסים לתסמונת, אם כבר, אז כבר. אז הדיבור הפנימי הזה הוא מאוד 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 חשוב. ותזכרו, הכמות משנה. אם מעדת כאילו, אם קרה שאיזה עוגיה מצאה את דרכה לפה שלכם, אם זה היה חצי עוגיה, או רבע עוגיה, או חצי חבילה, זה מאוד מאוד משנה. וזה מאוד משנה כמה קל או קשה לחזור למוטב אחרי זה. אז זה הטומ... הטיפים שלי. לליל הסדר ולחג בכלל, במובן לכל החג, ואלה טיפים, האמת היא, מעולים לכל השנה. אז אני רוצה לאחל לכולכם חג שמח, חג כשר, שהוא יהיה כשר לא רק בכשרות של האוכל, אלא שהחג הזה יהיה כשר בשבילכם, שהוא יהיה בצורה וב... אה, ב... הנאה שאתם רוצים שהיא תהיה. ובואו נזכור, חוץ מהעניין הזה של אם, יהיה, אם אוכלים קני דרח או לא אוכלים קני דרח, אולי אה, חשוב שנחזור ולזכור את המהות של החג הזה. שהחג הזה חוגג את זה שיצאנו מעבדות לחירות. ואני שמחה כל כך לומר שעד היום ליוויתי מאות אנשים שיצאו מעבדות לאוכל לחירות. לחיים במשקל בריא וראש חופשי וזה אפשרי אפשר לצאת אם יש כאלה מכם שמרגישים שאתם משועבדים לאוכל אפשר לצאת מזה יש תקווה יש דרך גם אם ניסיתם מלא דברים ומלא תוכניות יש אנשים שהבעיה שלהם זה התמכרות התמכרות לסוכר ויש אה, דרך לצאת מזה ואני שמחה לומר שהרבה אנשים הגיעו לתוכנית שלי מיואשים ואמרו ציפי מאי את יכולה ללמד אותי שאני כבר לא יודעת איך אני אצליח דווקא בזה כשכל הדברים האחרים נכשלתי וראו שהם מסוגלים והם יכולים לוותר לחלוטין על סוכר ועל קמח והחיים בעצם מתוקים יותר ללא תוספת סוכר אז ב-11 לאפריל נפתחת קבוצה חדשה לנשים וב-19 לאפריל נפתחת קבוצה חדשה לגברים. אני אשים את הקישור לקבוצת נשים כאן בתגובות. אני גם אשים מי שרוצה יכול לקבל מסמך מתנה ממני לחג על הטיפים שהדיברתי עליהם היום ועוד כמה מוזמנים להעביר את הלייב הזה. הלאה אם אתם רואים את זה בערוץ היוטיוב שלי בבקשה הרשמו לערוץ היוטיוב שלי ציפי לבנה משקל בריא וראש חופשי ואז תוכלו לקבל הודעה כל פעם שיוצא סרטון חדש שתפו אם יש מישהו שאתם חושבים עליו שיכול באמת לקבל ערך מהסרטון הזה שתפו אותו בבקשה ואני רוצה לאחל לכם חג שמח שיהיה לכם שתשתחררו מהדברים שקובלים אתכם ושיהיה לכם המשך שבוע נפלא ופסח שפוי להתראות